השם שלי זה ארז תיאודורו, ואני בעצם שכיר, אה, ויש לי, לאשתי יש מסעדה של סושי שאני עוזר לה, והתחלתי לאחרונה בעסק חדש של שיווק קרקעות בארצות הברית. ההיסוס המרכזי שלי היה לפני שהחלטתי להצטרף לתוכנית, היה שבעצם אולי זה לא יעזור לי, זאת אומרת אני אעשה את כל התוכנית והכל, ואולי אני לא אצליח לארגן את הזמן, ואולי התוכנית אולי לא תעבוד בשבילי, כי יש לי הרבה דברים, אז יכול להיות שאולי זה לא מתאים לי. אחרי התוכנית אני עכשיו רואה איך בצורה שיטתית אני יכול לעבוד ולשפר את הדברים כדי כן להגיע לאותם דברים שלפני זה לא הגעתי אליהם. התוכנית עוזרת לי ברמת הליווי האישי, שאנחנו בעצם כל שבוע יש לנו פגישה אישית, וכל שבוע אנחנו עוברים על הדברים שעשיתי, מה עבד טוב, מה עבד פחות טוב, ובעזרת הכלים שגם תמיר נותן, אז אנחנו יודעים, אוקיי, ננסה עכשיו לעשות אחרת. זאת אומרת, משבוע לשבוע אנחנו מסתכלים על מה שהיה, ומה שלא עבד משנים, מה שעבד טוב אנחנו משמרים. וזה נותן ככה התקדמות לעבר המטרות שאנחנו רוצים להשיג אותן. לגבי הקבוצתי, אז כמובן שאנחנו נמצאים בקבוצה, אז לפעמים לאנשים יש פידבקים על דברים שאתה עושה, או הצעות מהניסיון שלהם, איך הם התנהלו, איך הם רואים את מה שאתה עושה. וזה כמובן מצוין, כי זה תורם. תוצאה ספציפית שהשגתי באמצעות התוכנית זה להגיע לדברים שלא הייתי מגיע אליהם. וזה בעצם המטרה שהצטרפתי לתוכנית, כדי שכל הדברים שאני רוצה להשיג, אני אצליח להשיג. אם מישהו מתלבט אם להצטרף לתוכנית של תמיר ליפין, אני ממליץ לו מאוד כן להצטרף, במיוחד אם הוא עוסק בהרבה דברים בו זמנית, ויש לו אתגרים אולי כמו שלי, של שילוב של הרבה דברים ביחד שצריכים לקרות, והוא לא מגיע לדברים האלה. מספיק שזה עוזר לו בקצת לשפר את ההתנהלות, וזה מפנה לו עוד זמן, הוא מצליח להשיג את הדברים, אז כבר זה היה שווה. אני חושב שהמחיר של התוכנית הוא בהחלט סביר ומתאים למה שנותנים, מה שתמיר נותן. כן, אם אני מצליח מהזמן שלי לחסוך או לפנות איקס זמן, כן, ובזמן הזה אני יותר פרודוקטיבי ומגיע ליותר דברים, זה מתרגם בעצם ליותר כסף שאני יכול להרוויח, ואם מחיר התוכנית הוא נמוך מזה, אז כמובן שהרווחתי, ואז המחיר של התוכנית הוא בלי שום ספק יוצא משתלם. תמיר נותן לפעמים בונוסים בתוכנית, וזה בהחלט דברים לא ציפיתי להם. אני חושב שהתוכנית היא כיפית, היא מעניינת, היא אפקטיבית. מי שמצפה לאיזשהו פלא, שפתאום אחרי 2 מפגשים יש לנו מלא זמן והכל קורה מעצמו, אז זה לא ככה, אבל צריך לדעת שצריך לעבוד, שזה האחריות שלנו. אבל אני חושב שתמיר הוא האדם המתאים, או לפחות המתאים ביותר שאני מכיר, לעזור בתהליך הזה, גם מבחינת המקצועיות והכלים שיש לו שהוא נותן. תוכנית מצוינת, לי עזרה ואין לי ספק שהיא תעזור לי בעתיד, גם אחרי שהתוכנית תיגמר. והנקודה שבה התלבטתי זה היה, נכון שהמחיר בהתחלה אמרתי, טוב, המחיר הוא לא נמוך, ופה נקודה אולי הייתה נקודת ההתלבטות, האם זה שווה לי או לא שווה לי, אבל כמה שניות אחרי זה, בחישוב קצר, הבנתי שזה מאוד משתלם לי, בגלל הסיבה שאם אפילו זה יעזור לי באחוזים בודדים, כן, או ב10% בניהול הזמן, אז אני כבר יוצא מורווח מהסיפור הזה, אז לא היה לי ספק, ומהר מאוד התפוגגו החששות האלה והלכתי על זה.